מה אתה מפחד? שלוש, שתיים, אחד. מקום מדהים, הנוף מהמם, זה מראה עד כמה ירושלים שלנו יפה, וזה רק מאמת עד כמה היא באמת יפה. הילדים מאוד נהנו. פעם ראשונה שאתם בגן החיות פה? כן, בגן הזה כן. נו, אז ספרו איך נהנתם היום, ספרו לי מה ראיתם. ראינו צ'יטה, ראינו פינגווין, ראינו קופים, קופים. באמת? ראינו מלא צ'וקים, ראינו סרט. נחשים. מה הכי אהבתם? היינו... איזה בעל חיים הכי אהבתם? הצ'יטה. צ'יטה? אני הכי אוהב את הפינגווין. על הרכבת הייתם? ראינו ברווז. היינו בסרט התלת מימד. אכלנו ארוחת צהריים. המשקפיים. במיוחד שליד הבית שלנו, 10 מטר מהבית שלנו, נפלתי. אה, באמת? זהו, שאני לא הייתי, הספקתי לזרוק תקניות באמצע המרכז ולרוץ הביתה. היום נחמד, יוצא מן הכלל. פעם ראשונה שאנחנו כאן, התרשמנו מאוד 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 יפה. והבחור הנחמד הזה שקיבל אותנו, אני לא יודע איך קוראים לו. יאיר. הוא יוצא, הביא לנו את האוכל עד המקום, הכל בזמן. אין מה להגיד. כל הכבוד. עשיתי משהו. זה קופים, אני חושב גם פה יהיה. הנה הקופים. ילדים התרגלו עכשיו בכניסה שם, כאילו הרבה שלוש הם... מה אתה רוצה לשמוע? הנוף משגע, החיות יש מעט, הם כנראה בשנת החורף, הרכבת מצוינת, גן נפלי, אנשים מצוינים. היה כיף? והעברה מעולה, המדריך מעל כולם. יאיר, מה עשית להם? איך קוראים לך, חמוד? אלון. אלון. אני מדבר איתך. איך קוראים לך? טוב, לא, אתה נהנית? אלון, נהנית היום? נהנית, אלון? לא, הוא לא רוצה, לא רוצה, לא נורא. אני נהנה מהמזנון. אז היה כיף היום. 10. פעם ראשונה שאתה פה? אני יליד ירושלים, אני מכיר את המקום הזה. אוקיי. אני אומנם גר באשדוד, אבל אני ירושלים. אהבת? איזה חיה הכי אהבת? מה, יש את קופים? המילים היה סוף הדרך. זה היה הכי כיף בעולם. נהנינו, השתחררנו, היה באמת יפה, תודה רבה. ממה הכי נהניתם? מהכל. הפינגווינים במיוחד. הפינגווינים? אבל בקיצור, הכל היה. הסרט הזה כן ידע מה זה מיוחד. כן. מה שמך? ולרי. ולרי מאשדוד? כן. נו, וספרי לי איך היה היום שלך פה? היה מקסים, הוציאו אותנו קצת מהשגרה. ובסך הכל הילדים נורא שמחו. תודה. היה להם פעילות יפה ומגוונת. מה הכי נהנתם? מהיציאה. עצם היציאה. מהיציאה, מהחברה. היה ממש נחמד. יופי, תודה רבה. איזה שם יפה. ממה נהנת היום בגן החיות, אחי? ממה? הנמר. נהנה מהמנהרה כשהוא נכנס ויכול להסתכל למעלה. איזה חמור. זה היה הכי יפה. נכון? לא! איזה כיף, אני נורא שמחה שנהניתם.